טוב לכם. ותודה שבאתם להיות איתנו בעוד שידור חי. בשידור חי הערב עם המון סיפורי הצלחה, באמת סיפורי הצלחה אדירים. איציק זמיר, שהמציא לנו בזמנו את זינגרלה, ומאז הוא לא מפסיק לככב בעיקר באולמות חתונות, אבל לא רק. לידו יושב גדול הקוסמים של ישראל, האודיני של ישראל, ליאור מנור. היא בטח לא תיעלב אם אני אומר שילוב של לארי קינג וברברה וולטרס וטד קופל, אושרת קוטלר. עכשיו איציק להיט, שבעצם הוא הלהיט של הקיץ, נכון? הוא הלהיט של, נכון. מריה, שיר ספרדי שאנחנו... שעשינו לו עיבוד ישראלי, עברי, מילים עבריות. אתה כתבת את המילים? כן. להקת הפסגות, בבקשה. שהיא רוקדת מריה, אוללה, איזה קצב נפלא. איזה כיף, איך שהיא רוקדת מריה, אוללה, איזה קצב נפלא. לא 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 לא. מריה היא רגע של שמחה, היא כמו אור של שמש זורח. מריה כמה היא מיוחדת, אולה לה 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 לה. יפה מריה, להאמין מריה, להיות איתה רק מעט הלילה נשארה. זוהי מריה, כמו אור ברקיע. יפה מריה, אין לי אומץ לומר לה אוהב אותך. איזה כיף, איך שהיא רוקדת מריה, אוללה, איזה קצב נפלא. איזה כיף, איך שהיא רוקדת מריה, אוללה, איזה קצב נפלא. איזה כיף, איך שהיא רוקדת מריה, אוללה, איזה קצב נפלא. יפה מריה, איך שהיא רוקדת מריה, אוללה,
ועוד מעט. ועוד מעט. איזה התרגשות. ועוד מעט לאחר הפרסומות, ליאור, עם משהו מדהים שעוד לא ראיתם. יש לנו כמה דברים לדבר, גם עם אושרת, וגם עם אריה עמית, וגם עם האורחים האחרים. המתינו לנו, נהיה כאן מיד לאחר הפרסומות.